אחרי כל השנים בניסיון מוצדק הצלחנו לגייס גם הון וגם תמיכה. מכל שכונות העיר הגיעו צעירים והתלקטו סביבנו מוכנים לקרב. ב-13 שנים הצלחנו לפורר אימפריה של צביעות, היסטוריה של הווה. איפה הברק שבאישונים? איפה השמחה שפעם פעמה? אחרי כל השנים הגיע המחוז לנקודה בזמן, בלי דרך, בלי מוצא. עלינו המסע לפרוס את הדגלים, לטעון את הכלים, להיערך לקרב. עכשיו זה בכל עיר, עכשיו בכל מחוז, קבוצות קטנות קמות ומתלכדות יחדיו. חייל ועוד חייל וצבא העם גדל, טיפה ועוד טיפה לגל הופכות עכשיו. גם בגפרור קטן תוצאת שריפה גדולה, ושעוד תתפשט אלב כל האומה. בכל יום שעובר הפחד מתגבר, העם שמתפורר צמא להנהגה. בארץ הטירוף, בעין השערה, מהו מקומי? מהי הברירה? להיות בראש, להוביל אותם, או להתבוסס במרחץ הדם. לו היה ניתן, אם זה אפשרי, להתחיל שנית, ילדתי שלי, לעשות הכל קצת יותר פשוט, לפני שבפנים תקה המציאות. אדוני, זה חבוי, מה שחשבנו, קארל מנסה לפגוע בך. אני יודע, תומס, אני יודע.